הנושא שלנו, הנושא שלנו היום, בעניינים של דיבור, אחת לדיבור. יש כמה דברים, אם עכשיו שמעני אביא משהו בידי, עכשיו ככה. אני קודם כל רשמתי לעצמי, רצמתי למי שרוצה לשמוע כמה מינים, סוגים של דיבורים אסורים. מה שיצא לי, מה שיצא, אני אומר אותם, א', לשון הרע ורחילות, זה ידוע, כל המידע הדבר הזה. לשון הרע פירושו, שמדבר רע על השני. דברים הנתאים זה לשון הרע. רחילות הוא כמו רחיל. ראיתם פעם אלה שמוכרים סדקית? מה זה סדקית? מוצרים של התופרת. כן, אז הולך מכאן לכאן, הוא אמר עליך כך וכך. ראובן הולך לשמעון, אתה יודע מה לוי דיבר עליך? איך שיהיה, לשון הרע, אני לא באתי בימים אחד עכשיו לשון הרע. אז קיצור זה א', ב', נדרים ושפועות. איסור נדרים ושפועות, מרן בסימן רז ג', סעיף א', להלכה, מרן אומר, אסור לדור, אסור לדור, אני מדגיש, אם אסור לדור, כל שכן שעשו לי שווה, ומי שנודר, מי שנודר, לא יקיים את הנדר. כך מרן אומר, לא לקיים את הנדר, אלא מה עושה? הולך לחכם, לשלושה, שיתירו לו. זה כמו שאדם בונה במה, בשעת איסור הבמות, שיותר טוב לא להקריב עליה, עשה עבירה, לא יוסיף, בקיצור, מי שרוצה לדעת האמת, אסור לדור. יש נדרי מצווה הקדש, אני בתעצה טובה, לא כדאי. אתה רוצה לתת צדקה, תן צדקה. למה לדור? למה להיקשר? אולי לא תאכל. מרן אומר אסור לדור, ואסור אישר, אז הלך הפסוק הזה, שולחן ערוך. טוב, אני ממשיכה להנקל, השני. ג' כללות. אולי נרחיב את הדברים על הכללות. דבר אחד אגיד, איזה תלמיד חכם אצלי בבית היום, אמרתי לו הלכה, זהו, אולי ידע אותה, התפלא, לגבי לקלל את המתים. זה לא אסור, אבל לא, זה לא אסור דבר הייתה. לקלל, זה דבר שמפתיע, לקלל אביו ואימו, מה זה אביו ואימו? כשקראו אבינו, מה זה אביו ואימו? לא שניהם, או אביו, או אביו או אמו. מי שמקלל, אביו או אמו, אחר מיטה, נו, מה אתם אומרים? בוא מקלל אותם בחייהם. מה עונשו? האם נענה אשי? חייב סקילה. סקילה, כמו בחייהם. מקלל אביבים, עוד יומת. טוב, אבל הדברים לא פשוטים. בשם השם. מה זה מקלל הרב? טוב, יפה, אמרת. מקלל בשם השם רק, לא... לא, לא, לא. מקלל פירושו, לרצות רע על השני. רוצה דוגמא? למשל, פלוני יהיה עני. פלוני ישבור את הרגל. אני יודע, עכשיו מה אתם... פלוני יהיה... היא פה בפח. קיצור, זה כללה. כללה, לרצות רע לשני, זו כללה. זה בסדר, אפשר להמשיך. אז אם הוא אמר כללה, נגיד, לאבא שלו? קודם כל, אופן כללי, אני עכשיו אומר את כל האיסורים. כמה אמרתי עכשיו? לשון הרע, נדרים ושפועות, כללות ושלוש. ארבע גינויים וחרפות לזולת. אתה טיפש, אתה חמור. זה עובד על איסור לתונו. אני רוצה על זה ספר, שקרים, מה שם לכם עלינו. קצר. בדורנו, אני אגיד לכם מה, אופי, אני מוכרע להגיד את זה. כשאני קורא סיפורים, ספרים, אני תמיד מרים את הידיים. לא יודע מה אמת ומה לא אמת. יש איזה סיפור נפוץ,
דעליו, עם הכותל המערבי, ודאי שמעתם אותו, את את וזה. אז זה בעל הדבר הזה, הפיץ את הסיפור, וכולם האמינו בו, בא ואמר, שקר! הקצו אותו. אם כן, שקרים זה חמש. שש, ניבול פה. לי נדמה שכאן בישיבה אף אחד לא נכשל בניבול פה, אבל בשמיעת ניבול פה ודאי נכשלנו. אני באוטובוס, אני מקצה כמה זה, אני באוטובוס, יושב בספסל הראשון, הרדיו פתח שיר של ניבול פה, למה לא שאלת מה זה ניבול פה? כי הרב אמר שמקלל, הוא רוצה גם לשני, אז הוא מת. מה זה ניבול פה? דברים לא נקיים. מה? דברים לא נקיים, דיבור לא יפה. לא צנוע. מי שרוצה לדעת מה זה ניבול פה, ברדיו לפעמים שרים איזה שירים, העניינים שבינו ובינה, ניבול פה. אני עם דבר הזה, צריך שאני נזכר. יש אדם משמש עכשיו את הודיין, הוא דיין אצלנו בבית דינים של הרבנות, לא חשוב, ספרדי, לא אשכנזי. גיסו בא מתלונן ואמר על אחותו שאשתו זה וזה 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 וזה. אני התפלאתי, לא רק שפוגע באשתו, אבל איך אפשר לומר מילה כזאת? לא אישה, וחללה לא ייקחו. אני ממשיך הלאה. ניבול פה בקיצור, זה שש דברים אמרתי עכשיו. זין, רמאויות, אחת בפה ואחת בלב, תרצו, תכניסו בזה, לא תחניפו. איסור חניפה. יש אפשרות, גבול קשה לי לתחום בין לשבח את האישה בלב שבת, אני לא עושה את זה. אני אומר, לשבח את הרוחם, לשבח את השולחן, היו גדולים שעשו את זה, רק בביתה, אשתי היקרה, הרי אני מודה לך על מה שבישרת כך וכך וכך, לתבשיל, אגב תורה מהחיים זכו, אני בדעה שרצוי, כן, לטעום על מנת לאכול. לא הבנתם? כן, לברך. תואמה לא מברך. רק תואם, לא צריך לברך, אבל תדעם על מנת לאכול, תברך. עכשיו מה שעשיתי עכשיו, כמה דברים זכור לכם? שבעה דברים. שמונה, זה הדבר הזה, נדמה לי שרוב העולם לא יודע אותו. לא מקיים בדבר, קיים, אבל לא יודע אותו. מה הוא? להגיד דופי. אתם הייתם מאמינים בהלכה הזאת, בסוף הלכות אבילות, מעשה שהיה, אני מדבר מעשה. נפטר אבי זוכרנו לברכה, או אחי או אחותי לא נפקא מינה. ישבנו אבילים. קם אחד האחים הצעיר, אמר רוצה לטלפן לארצות הברית להודיע שעלה נפטר. אמרתי, אסור. אז התחיל לצעוק על ה... עשו, כתוב בסוף, הלכות אבילות, אדם שמת לא מת. מה של אביו, האמא שאומר הרב עובדיה יוסף, אביו מת, אסור להודיע לו. על זה נאמר, מוציא דיבה וכסיל. פלוני מת, למה אתה מספר דברים רעים? הרב עובדיה יוסף, זכרון ברכה, מעשה אמיתי, כאשר נפטרה ביתו, על פי הדין אבילות, כמה מתאבלים על הבת הבן? אבילות כמה? חודש. אבל חודש. באו באמצע שהוא שנותן, אמרו לו, נדמה לי הבן שלו, ענף כמינה, אמר לו שביתו נפטרה. עכשיו מה צריך לעשות? קורת הבגד, קריאה. לא, מה? להפסיק, להפסיק. עונן. יפה, עונן. האם אני יכול להגיד דברי תורה? לא. אני הגדרתי מה זה עונן,
אדם שלא כבוד אותו. הוא לא גוי, אבל הוא גוי. שום דבר. לא עושה שום מצווה, לא תלית, לא תפילין, בקיצור לא שום דבר. אז זה העניין של דופי. ואם תשאלו, אז זה כל הספרות שלי, כל אחד יכול להגיד את זה. מה לעשות כאשר רוצים שיבוא ציבור להלוויה, האם מותר לספר או אסור? כבודו של מי? כן, לא כתוב. כבוד המי? איך אפשר? לא רוצה שיבוא להלוויה, אז הוא אומר את זה. אבל שאתה לספר, פלוני מת, זה דופי. אז עליו נאמר, פחות הפעילות. זה איסור ממש, או שזה נקרא לפי? טוב, בבקשה, אפשר להיות לידי החלק האחרון? הרי איסור של מתפללת של האבאים, זה יש יהודי ואבא שלו לא יהודי, הוא חייב... יפה אמרת, מה הדין? אדם שאביו גוי, האם על פי דין תורה, יכול לקלל אותו, יש פה דין שהם קלל אביו אם הוא מות יומת, לא, ודאי שלא. אבל מכל מקום אסור לקלל אותו. אני כפי מה שאמרתי, מי שמקלל את אביו או את אמו הגויים, אין החיוב המעלה של מה החיוב של אדם קלל? סקילה, לא. בבקשה, אתם בלבלו אותי, אני יודע איפה כתוב לכם. אתם אני שמועים. אני אשם לא מוצאתי. אולי שמישהו אמר יקרה. טוב, אני מכיר פה, אמרת, טוב, עמוד ראשון, שני, למעלה, למטה. טוב, עד כמה דברים עכשיו אמרתי? שמועים. דברים דופי, פלוני מת, הוא קרוא נקרא שוב, הוא חולה ומדברים כאלה. אומנם למשל, אם פלוני חולה, אומר את זה, אומרים עליו חולה, למה? כדי שיגידו עליו תהילים, יברכו, זה מותר. דיבין יבין. עכשיו, זה לא רציתי הדבר הזה, אנחנו בכל אופן נהגנו את זה, אני נוהג את זה. אני, ואני מקווה שתעשו את זה. לגבי, אני קורא עכשיו את הגמרא על הדבר הזה, ואחר כך נחזור על מה שאמרתי מקודם. הגמרא עומד כאן בשבוע דף למד וב. המקלל עצמו. טוב, יש רק כוח עד כאן מצוות. טוב רבי יהודה, רצית את העלה שעוד כדי שעוד מצאתי את זה, כן? בסוף הלכות הבירות מי שמת לא מת ולא נודע לו אינו חובה שיאמרו לו עוד דבר ואפילו באבי ואמו ועל זה נאמר מוציא דיבה וכסיל ומותר להזמינו לסעודת אירוסין ונישואין. למשל, מת אביו, יבוא ויגיד לו, זה שמת אביו, בוא לחתונה. מכניס אותו לחתונה ורוקד וקופץ ואוכל ושותה יין, וכל שמחה, כיוון שאני יודע. מי הוא? זה כבר אני ברור. אם שואל אותו מת אביו או לא, אם שואל עליו, אין לשקר, לומר חי. זה מפר שקרסה, ברור? זה בסוף הלכות אבלות. להגיד לו, מה להגיד לו שם? זה מה שאני אומר, מה? לא, לא הבנתי. אם יש צורך, הדבר הזה, אני אומר מדעתי, אם יש צורך ויש תועלת בדבר הזה, לומר פלוני מת או פלוני חולה, נראה לי שמותר, אפשר אפילו מצווה לפעמים, למשל, אם מכריזים, אלה שמכריזים, איפה שאני גר בשכונת מעולה, שם עושים, לדעתי, מכריזים במונית, טוב, יש מעלה בהכרזה, איך מכריזים?
ביידיש. כאילו אין שפת העברית, שפת הקודש אינה. למה לא לדבר ביידיש? יש בזה מעלה. המעלה היא שאני לא חייב להשתתף בהלוויה. עוברים עבירה, יש שפת קודש. כאן בארץ היום יש דבר כזה, ארץ ישראל. ארץ, לא ארץ ישראל. אני עכשיו חוזר, הנושא שלה זה דיבור. בקיצור מה שיצא לי, שמונה דברים שהם אסורים. עכשיו אני קצת, מה שבידי, בעניין כללה. אדם נדמה לי שיש הרבה נכשלים מקללים. מהי הכללה הנפוצה, אם ידוע לכם? יש מלא הרבה. יימח שמו. זה מקובל. עוד יש שיטה שאם חוג מסוים, למשל, אם מותר לי להגיד את הדבר הזה, לא נוהג כמונו, אם מותר לי לספר, למשל, חב"ד. אני מאוד מעריך אותם, חושקל את האדמו"ר, זכר צדיק וחסיד קדוש לברכה. יש כאלה החב"ד, קללות, כל זה הדברים האלה. העדה שלמה לקלל, אבונו יויס, אני לא יודע אם יחופר, איך יחופר העוון הזה? טוב, עכשיו בעניין כללות, מה שבידי. הרב, מה עם דיבור בבית כנסת, בשעת התפילה, זה גם כן אפשר... מה שאמרת את זה, היום קרה לי דבר כזה, היום. אני, אם אתם רוצים עצה טובה, לא לדבר בבית הכנסת מתחילת התפילה והצורה. אני מקיים את זה, חוץ מהיום, שהייתי צריך להוכיח אותו. אחד. לא היה לוי בבית כנסת, והוא לוי, מה זה, למה לא באת? לוי חסר, זה אמרתי. אבל אני עזר לדבר. טוב, זה לא דברים שהם כל כך כמו שאני עושה. אלה הדברים חמורים. עכשיו, אין לי דיבור מה שאומר זה לגבי כללה. מה שבידי, אני אגיד כמה הלכות. איפה כתוב איסור כללה? נדמה לי שפעם קודם דבר כזה. באיזה פרשה? נשיא לא תקלל, לא? לא, קודם, זה נשיא. לא תקלל חרש. לפני עיוור. ולפני עיוור לא תיתן מכשול. באיזה פרשה זה מוזכר? פרשת קדושים. קדושים. יש עוד פסוק משפטים. אלוהים לא תקלל, ונשיא בעמך לא תעבור. אני מקווה שלא אשכח את הדבר הזה. לגבי, שיש כעצה, על פי, אני לא יודע קבלה, אבל כתוב בספרים של זה, לא לומר או להזכיר שמות של עבוד הזרות, שין, דלת, יוד, מם. לא מבין? שין, דלת. זה על פי הארי הקדוש, לא להזכיר. אמר יד קדושה ראשון, חניתן אמר שבמצחו ראה עליו כך וכך, כי הזכיר מה שאני אמרתי. אני ראיתי כתוב ש... אני לא יודע עכשיו בעניין של עבודה זר של הנוצרים. עבודה זר של הנוצרים, אסור להזכיר אותה, אלא איך מזכירים אותה? בגנות. בלשון גנות. בגמר מביא במגילה, נוסחאות, בית גליה, כל מיני דברים כאלה. טוב, עכשיו לגבי איסור כללה. אני מציע, מי שרוצה את האמת, לא מקללים. לגבי לקלל גויים, מצד הדין, הפשוט מותר. אבל אם אדם לא זהיר, עלול להיכשל לקלל יהודים, אז אל תקלל אף אחד. גם גויים לא. הרמב״ם אומר, פרק קבע מלכות סנהדרין, כל המקלל אחד מישראל לוקה מלכות, שנאמר לא תקלל חרש.
ולמה נאמר חרש? שאפילו זה שאינו שומע ולא ניצל בכלל הזו, לא ידע כלום, כלום לא ידע, לא הוא ולא אף אחד. אף אחד אני מדגיש, לוקה על קהילתו, אומר הרמב״ם, ונראה לי שהמקלל את הקטן לוקה. הרי הוא כחרש. מה זה קטן? פחות מ-12, מ-13. שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, לא מבין כלום. והרמב״ם אותו דבר כחרש, כלומר, היה מלכות. מה אין אף כמינה אתם עשה, לא נבעלים מה זה מלכות. יש בזה. לגבי לחפן או כל עדות, קניין. צריכים עדים כשרים, עדים כשרים, בסימן למד דלת בחוש משפט, למד דלת בחוש משפט, עד. אשר עבר עבירה דאורייתא, פסו לעדות. כלומר, מי שכילל, אני לא יודע אם יש כאן, סליחו לי שאני מדבר כך, אם יש כאן מישהו שכילל. אז פסו לעדות. מה אני עושה? השיטה שלי קבועה, כל עד, אני מחייב אותו להתוודות. גם אני מתוודא. באופן כזה, אולי ייקשר. חטאתי, עביתי, פשעתי, רצון של הטעות, מה שחטא זה, פחות מחמר רבי. אבל בלי הבידוי, אם הוא כילל, אני בטוח ש... אני בטוח שאחד מכאן, לא יודע מי, ודאי כילל. עכשיו, זה מי שאני אספר את הדבר הזה. ידוע, יש קלטת. קלטת זה המכשיר הזה ש... יש קלטת. קוף, למד, תת, תף. אשר הקליטו, איך לקרוא לו? דיין מפורסם. דיין, אני מדגיש, דיין מפורסם. מפורסם, אתם מכירים אותו כל אחד. כילל, רב, רב מפורסם. גם אתם מכירים אותו, שניים אתם מכירים אותם. כילל אותו, לא פעם, לא פעמיים, כילל אותו כך וכך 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 וכך, כללות, פתח את ההיכל והתחיל כך וכך. על פי דין תורה, הדיין הזה המפורסם, פסול לדון. פתח את ההיכל וכילל? כן, מה שאמרתי בדיוק. פתח את ההיכל וכילל כללות נמרצות, אני לא רוצה... הרב, יש הבדל בין כללה לבין ניבול פה, נכון? יפה אמרת. עוד לא יודעים את ההבדל. לא, אני הבנתי. כללה פירושו לרצות רע לשני. רע. מה זה רע? או שימות, או שיחלה, או שיעני, אם תרצו, לא ימצא כולל. זה כללה. ואילו, מה אמרת, מה מהם הדבר השני? ניבול פה. ניבול פה פירושו משהו מדברים לא יפים. מילים גסות, מילים גסות. או משהו. אני לא יודע מה זה גסות, לא יודע. מילים לא יפות. לא נעימות, לאוזן. לא, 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 לא. כמו בין איש לאישה. זהו, העניין איש לאישה, זהו. זה מה ניבול, זה מה שאני יודע. ברדיו? אם זה שיר שהוא שיר, לא, אין בו ניבול פה, אבל יש בו שיר, שיר אהבה. כמו שיר זה בסדר? אני מבקש לך, תעזור לי כבר. לא, האם זה, זה שזה לא בסדר? שאלה אם זה נקרא ניבול פה או לא. זה רע, עשית כך חוכמת איך. מה? אני לבד. יש איסור מסוימת, זה משהו ממש מפרסונית יער. שירה אגבי. יש איסור מסוימת, זה משהו ממש מפרסונית. לשון לא נקייה, מה התכוונת על לשון נקייה? מילים זה לא מכובד. יפה אמרת, הגמרא בפסחים לג' מי שרוצה אין שמה הגמרא. שמה מדברת הגמרא, שני, אתם רוצים שאני אקרא לכם את הגמרא. וזה... זה פסחים. אני חושב שאתם דוחפים אותי מדבר לדבר. כך
כאן כתוב מה שהוא רצה לשאול. אל יוציא אדם דבר מגונה מפיו, שהרי עיקם הכתוב שמונה אותיות ולא הוציא דבר מגונה מפיו, שנאמר מן הבהמה טהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה. מה הוא תיקם הפסוק עכשיו? מה הוא אמר? במקום לומר טמאה, אמר איננה טהורה. הרי מה יותר קל לכתוב, טמאה או איננה טהורה? יותר קל לטמאה. וכתוב עיקם. למה עיקם? מכיוון שהמילה טמאה, מה שרצית לומר, טמאה זה מילה לא יפה, לא טוב. מכאן אני בא אליך עם דברים אחרים, לא לומר דברים לא יפים, לא שניבול פה. לא, לא ניבול פה. למכובדים. כן, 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 כן. למכובדים. לא, ראיתם את ההבדל? אני יודע. ניבול פה זה מיוחד איש ואישה. אבל כאן דבר מגונה, את תגיד לי. מגונים. למשל. פסחים, אור ל-14 בודקים את החמץ, למה כתוב אור? יפה, ישר כוחך, ישר כוחך, זהו. כתוב שהיו קוראים בזמן, ואצליהם, לילה, קוראים לילה אור. חושך זה טוב או לא טוב? לא טוב, אז קוראים לו אור. מי למעלי אותה? שם סגין האור. כאן הגמרא מביאה כמה מעשים, אבל כדי לדעת המעשה הזה, מה זה הנה של דיבור? כאן הגמרא אומרת, שחיים ג' שרב אחד שאל, מפני מה בוצרים בטהרה, אני לא בדיוק לא יודע, ואין מוסקין בטהרה, הבין מה שקרה. לא אמר, הוא מוסקין בטומאה. לא רצה להגיד את המילה טומאה. אמר, עתיד זה להורות הוראה בזה, וכן היה. הרב, התורה כותבת טמא, הרבה פעמים. או יפה, למה לשאול? כנראה זה רק פה בשביל ללמד אותנו. או יפה, ישר כוח. למה עשה התורה אומר כמה פעמים? יש ספר, מה שהוא רוצה לומר. יש ספר מילוא הרוחים, אני ראיתי אותו לא עכשיו, לפני הרבה מאוד שנים. הרבה מאוד שנים. שמה מילוא הרוחים אומר, אני אשמור את הכלל. אם על ידי לדבר בלשון ממש נקייה, יצטרך להאריך, אז עדיף קצרה, על. נקייה. נקייה. ואני התקשיתי, אבל תורץ, מה כתוב בתורה? ובני ישראל פרו, וישריצו, מה פרש וישריצו? שרץ. איך כאמר על עם ישראל, יהודי, וישריצו? לשם קצרה. מה? זהו, לשם קצרה. רצה התורה לומר, שכל אחד ילד שישה בקרס אחד, תפסה מילה שכוללת הכובע של עצום. טוב, עכשיו לגבי העניין של כללה. הרמב״ם אומר, כולם כליל אחד מישראל לוקח. לפי מה שאמרתי, פסול לעבדות. גם כליל את הקטן, גם כן הלוקח חרש. עכשיו ככה, מקלל את המת. גם כן. מה הדין? גבי מלכות, המקלל את המת. מת, על המת, כלילו אותו. לא, פטור. גוי או יהודי? יהודי, דבר על יהודי. רק יהודי, גוי מותר לקלל? כן, אמרתי מקודם. אבל מה, לא. טוב, אבל גבי אביו, אביו ואימו, אגב, אין חילוק בין אביו לאימו, אין חילוק בין אביו לאימו. שום דבר אין חילוק בין אביו לאימו. אלא מה? כאשר אביו ואימו נשואים, עכשיו יש לו בעיה את מי לכבה אותו דבר שווים. אלא מה? כיוון שהם נשואים, האישה על פי הדין חייבת לכבוד בעלה, ממילא כשהוא בא הביתה לספרדים, אני מדבר עכשיו, כשהוא בא לנשק את הידיים של ההורים, את מי להקדים? של אבא. אבא ואז. של אבא ואז. את אבא וחכה את האמא. אבל נוהגים לנשק את ידי האמא. זה דבר מבין שהבן אומרים אותו, המקלל עצמו.
הדבר הזה הוא בא ברמב״ם, הוא בא גם כן בחושי משפעת, סימן כף זין, מי שרוצה עין אין שמה. הרי הוא שוטה. חושי משפעת. לא, שוטה. המקלל עצמו לוקה, כמו שקילל את אחרים. מאיפה המקור לזה? זה הרמב״ם אומר את זה. הרמב״ם אומר, ישמע לך ושמו נפשך מאוד. שאדם ישמוצה, אסור להקוט את עצמו, אסור להסיק לעצמו, אסור להקל את עצמו. אתם יודעים שהרבה בני אדם מזיקים לעצמה? בר מינן. מה בר מינן? שמש משוגעים. לא, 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 לא. יודעים. זה לא ככה. למעשה, כולנו נמצאים כאן, הזקנו לעצמנו, באיזה צורה? שותים קולה. לא. למשל, אני אגיד על עצמי, אני שנים נותן שיעורים בהרבה מקומות. כשאני בא, מתיישב בזמן וקם, והגוף לא עמד, מביא חושה ללב. אם היה תלמיד, אני אגיד דבר, אני אפתיע אתכם. אם היה תלמיד, הייתי אומר שבתלמוד התורה, בהפסקה, נשחק הוא כדורגל כמו שהרב זינגרמן עושה כאן. כי הגוף צריך לעמול, לדעת את זה. אם לא עמל הגוף, דיין גב פה את הבחולה עם רחמן היצלן. אז בקיצור, המקלל עצמו לוקה כמו שקלל לאחרים. אני ממשיך הלאה. אינו לוקה עד שיתרו בו בפני העדים, כשאר כל חייבים, יש כל העדים עדינו, כל חייבים להבין, כל חייבי להבין מתי נוקים בעדוי והתראה. תראי אותה לדבר הזה. אבל אם לא הייתה שם התראה, יש חזון איש. אני קראתי אותה השבוע. חזון איש אומר, מי שקלל את החר בלא שם ובלו כינוי. קודם כל, מה זה כינוי? שם השם. יש כינוי של השם. כמה שמות, אני עתקתי אותה אם אתם רוצים, אני אקריא לכם את זה. רחמון, חדון. רחמון זה אחד הכינויים, לא? הנה, שם הוויה, שם עדנות, א' למד, א' למד ופה, אלוקים, שין דליטיות, צבעות, יש גורסים, אלה כינויים, אבל יש עוד כינויים. הרמב״ם אומר את זה, והרמה, בקו זן חושב משפט, הביא את דבריו, מה זה כינויים? הנה אני אגיד אותו, מי שמקלל את אחר באיזה שפה שתהיה. מזכיר שמה של שפה שתהיה. אני אומר, אני יודע את המשימות. בון דיו, גוד גוד, אללה בו כבר. איזה שפה אחרת עוד יודע. מה שאמרתי, אם אדם משה... אבל יש לך איזה בעיה של הזכרת שם בדלה? לא. אם אדם קלל, באיזה כינוי של השם, אז הוא חייב, הוא פסול העדות. יוצא מכאן, אדם מדבר ערבית, או מדבר ביידיש, הוא מקלל את השני, אותו דבר חייב פסול העדות. כינוי. שעוד דבר קצת תמוה, אבל זה הלכה. מרן הביא בשולחן ערוך רשמם בה, היו אבי ואמו רשעים גמורים. מה זה גמורים? לגמרי, לגמרי. כאן אני מכניס את הדבר הזה, מאוד מצער אותי, כתבו בעיתונות על הדברים האלה, מישהו חזר בתשובה, אבא אחד אומר, לא, לא שמעתי אותי, אבל אני אקבל. הוא אומר, מה אני אעשה? שני הבנים שלי חזרו בתשובה, זה רוצה הכשר? בדץ, זה איך שנגיד חמד או בלז. חמאס. מה? בקיצור, אני אעשה. מה שקורה לבונו של העולם, מה הוא לאביך? צריך לדעת, גם אם אביו רשע, אתה חייב בכבודו. זה אביך, ואמך. טוב, אני כבר אספר את המעשה. זה לא המעשה, אני קראתי אותו בספר חרדים. ובן עזר הסקרי, והיה בזמן מרן ויוסף קרוב, בזמן הארי הקדוש, היה אדם גדול מאוד, הוא מביא מעשה. אדם אחד, ירי שמיים, קיצור,
הוא היה מכבד איתי, מה מכבד איתי בו? זה הנותן. אבל מה? מה היה? מכיוון שאימו הייתה אלמנה, הלכה וניסית מישהו אחר, התבזתה בליבו. בליבו התבזתה. מה קרה לאדם הזה? נעשה מסחר. בקיצור, תפסו את השודים, הרגו אותו, ואת גופו זרקו. הוא אומר, מצאו היהודים את גופתו, העורבים נקרו את עיניו. זה המעשה שכתוב בספר חרדים. אדם שהורב לו דתי, חייב לכבד אותם. מה אמרנו מבדל על זה? אביו ואמו רשעים גמורים. אנחנו נצטרך לכל להיות הכל. ועוברי עבירה, לא יודע למה הוסיף את זה. אפילו נגמר דינם להריקה. למשל, איך יכול להיות? נגיד למשל, אביו, היו עדים והתראה והכל מכל כל, בישל בשבת. או בישל זה סקינה. אותו דבר בורר. מה זה בורר? לא בורר רגיל שלנו. למשל, ברר את החיטים, הטבע מהחיטים. בקיצור, חייב סקילה. הוא יוצא לי הרג, הבדים מקללים אותו, ועושה שאני מכניס את הדבר הזה. מה ידיד עם האדם הזה שרוצה להסתכל? חזר בתשובה שלמה מלאה. ואנחנו יודעים שהוא חזר בתשובה. מה אתם אומרים? האם הורגים אותו או לא הורגים אותו? הורגים. הורגים אותו, כתוב שכל המומתים מתוודים. אבל בטח הורגים. בטח. הורגים. עכשיו הוא אומר כאן, הוא אסור לו לקללם. מי הבא אסור לקלל את האבא שיוצא להיהרג. אחר כך מרן ממשיך, ואם יקע אותם פתור. אם עשו תשובה, אף על פי שנהרגים, אם עשו תשובה, אומר מרן, אם כלה, מה זה אומר עשו תשובה? מה עושים להם עכשיו לאבא ולאמא? להרג, לזכור אותם. כן? והוא כלל אותם אחרי שעשו תשובה. והתשובה הייתה תשובה אמיתית. מה הדין? אומר מרן על הדבר הזה, עשו, אם היכה או כלל אותם, נהרג עליהם, אבל זה שיוצאים להיהרג. אני בטוח שאף אחד לא ידע את ההלכה הזאת. למה דווקא הם עשו תשובה? אפילו עשו תשובה. הייתי אומר, מאחר שעשו תשובה, אם כן, אז כמו רשע. לא, לא, אבי ואמו. הדבר הזה קשה בעיניי. אני מבין שכיבוד אב ואם לקוי בזמננו. אבל לא בשביל זה באתי לכאן. כן, עכשיו לגבי, לא נורא הדבר הזה, אני חושב, לגבי לשון הרע ורכילות. אני חושב, לא באתי בשביל זה היום, הגאון מבינה דיבר לשון רכילות דברים נוראים, נוראים, אני מדגיש, נוראים. היה מה עשית עם הגאון מבינה, כאשר, אולי העובד, אז הקהילה החליטה להקציב לו סכום, כסף, ממה התפרנס, איך עשו את זה? דרך מישהו שליח. השליח היה צריך להביא את זה, את הכסף, לגאון מבינה, לביתו. לא. וידע שהגאון חסיד, לקח לעצמו. ובקיצור, לא היה מה לאכול. כמה אשתו אמר, אין מה לאכול. אמר לה, להגיד לילדים שילכו לשכנים, כרגיל, ילדים רואים אוכל, מבקשים איתו להם לאכול. כן? בקיצור, הנה הגיע, איפה הגיע? הגאון מבין עליו השלום, שאפילו גנב אותו, לא רצה להגיד עליו את הדברים האלה. לא גילה, עד אשר היה, נדמה לי, זה סיפורי חסידים, האדמור משמלקר,
היה באיזה מלון, בקיצור בעל המלון רצה כסף, העלילו עליו שהוא עבר עבירה, יחסית קדוש וזה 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 וזה, ונולד ילד, אמרו לו אם הוא לא ישלם מזונות כך וכך, יגלו, יפרסמו את זה. והיה משלם כסף מזונות כמה אלפי שקלים עבור הילד, לא שלא לעשה כלום. עד אשר אחרי הרבה שנים אותו אדם חלה, ואז התוודה והלך לבקש סליחה מהרב נגמון בשבילכם. עכשיו זה אני מוכרח לומר את הדבר הזה, יש אפשרות לדבר לשון הרע, ואני עשיתי סימן לשון, לשון מדברת גדולות, מדברת, הפי מדברת. לפעמים בישיבה בא איזה... יכול להיות שכתב איזה ספר, אני אסביר את הדבר הזה עכשיו. עכשיו ככה, לפעמים בישיבה בא איזה אבא, רוצה חתן לביתו. הוא בא לשאול, את מי הוא שואל? הרב שושן. שואל את ההוא ואיתו, ושואל את הבחורים, איך הבחור הזה, איך הוא לומד, איך הוא מתחיל, וזה וזה. אני בתור עצה טובה, בתור עצה טובה, לא יודעת מה זה טובה, זה לא מוסר. בתור הלכה, אל תגידו כלום. טוב, לענייננו, אבל זה מה שאני מדבר כאן. מה נגיד? מה? דברים לא טובים או דברים טובים? יכול לומר ככה. אמת. אבקש, אני יש לי הנהגה טובה, לא מדבר שום דבר לא טוב ולא רע על שום אחד. זה נשמע כאילו שאתה לא רוצה להגיד דברים לא טובים. איך זה נשמע מאחור? לפעמים השתיקה כהודעה. זה מתפרש לרע. טוב, עכשיו להגיד לכם. צריך להגיד, אני לא מכיר אותם. היה בא אחד, אומר לי שאני אטלפן לחוץ לארץ, אבל אחד עומד לחתן את ביתו מהישיבה, והוא לא טוב. אמר לי אטלפן, אמרתי לו, מה זה יועיל? הוא לא ישמע לי, לענייננו. מה הוא באותר? מדברת גדולות, בזה אני מסיים. מדברת, מהם מניעת נזק. מניעת נזק, מניעת נזק. לא מובן? בישיבה, שבעה שאני צבא, ביתו, ניסית, למי? לבן ישיבה. אבל הבן ישיבה הזה, לא אגיד איזה מחלה יש לו, קיצור הייתה מוכרחה לגרש, להתגרש ממנו. עכשיו אם גדס ילדים שיצא. מניעת נזק, אז ברור. אבל לא מספיק. מה אחרי מהם מדברת? דלת דיוק. לא להוסיף, למשל, אם ראה אותו גנב 10 שקל, אל תגיד עליו שהוא גנב. 20. הוא גנב 10 שקל. אתה יודע שהוא גנב? לא. מה זה גנב? גנב פירושו חיית. לא, כמו חיית, כמו נגר. אתה קובע עליו כבר תו של גנב, גנב 10 שקל. בקיצור דיוק. בית, ברור. ברור, שהדבר הזה ברור לך. הרבה פעמים, נער זה גם זקנתי, הרבה פעמים אדם שומע מהשני, כשנשמע הדבר, כשעובר מיד ליד, מתהפך, אומרים שאישה אחת, כנראה הדבר הנכון, אישה אחת, הכיסור שלה, נפל, אז מה פרסמו? שהיא נפלה מעזרת נשים ומתה וקברו אותה וכל הסיפורים. בקיצור ברור. מאחרי בית מדבר רמז. מה זה רמז? כל ההתר הזה, למה מותר הדברים האלה? כדי? תועלת למנוע נזק. אם אתה יכול למנוע נזק? בלי, את זה למשל, למשל, רמז. בא לשאול אותי על השידוך.
אני לא חייב להגיד לו דברים רעים. אני מציע לך, לא טובה שידוך בשבילכם, לא מתאימים. והוא ישמע לי, אז אסור לי לספר על עברה. הוא בא מה שאמרתי. אבל לפעמים דברים שנראים רעים לאחד, אולי לשידוך, זה לא רע. לפעמים בחור, נגיד, הוא לא מתמיד כל כך, הם מחפשים כזה בחור. כשאתה אומר להם, זה לא מתאים, הם לא בודקים מה הבעיה. הוא אומר דווקא, עכשיו אני אומר, לא טוב. אני אומר כאן, כשאדם, כל ההיתרים האלה, מה הם? מניעת נזק. אם מניעת נזק, רוצים את התובנה הזו בבחורים, חנות. אדם רוצה לקחת שותף לחנות, וידוע שהשותף הזה הוא גנב, ממש גנב, גונב, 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 גונב. מה לעשות? מותר למנוע את הדבר, את השותפות הזאת. יש אפשר לומר, אני מציע לך, לא כדאי לקחת השותף הזה, זה הכל. אם הוא ישמע, בסדר, אפשר להמשיך. מה אחרי רש מדברת? תף, תף תועלת. אם הוא ישמע לי, לא ישמע. בקיצור זה היותר של הדברים האלה. מישהו בר דעת, ישמר בדיבור, כל מפה מה שבידי, מה שבידי עכשיו, רק לבקש מכל אחד מאיתנו, לכל הפחות, אנא לא לקלל. ברור לזה שכולם יקבלו. לא מקללים. עם השמות ודברים כאלה. לא מקללים. וכל שכן, אלה קבוצה שהיא לא כמוך, איזה קבוצה לא כמוך? קלל זה אסור. שומר פירושונו, שומר מצרות נפשו. אדם שהוא זהיר בדיבור, יש לו מתורה. הרי הכוח שלי מתורה. דיברת הבא משהו גדול, איך אפשר שאותו פה שמדבר דברים קדושים, מעלים אותו מעלה מעלה, אותו פה יגיד דברים שאסור. לא להגיד מישהו שהוא רשע מרושע מותר, ולא שהוא כופר או... יפה, שאלת. קודם כל, אם אדם אומר הרשע מרושע, מה זה הדבר הזה? איזה מין הגדרה מה שאמרתי, שמונה דברים אמרתי כאן עכשיו. מה זה נקרא? ניבול פה. זה קללה? לא. לא. האם זה ניבול פה? לא. לא. לא ניבול פה. קללה. קללה? לא קללה. לא קללה. זה גנאי. דופי, זה דברי דופי. טוב, מה זה משפיע?